שלום חברים, כאן מובי גיא, ואם יש דבר שאני עושה הרבה כשאני רואה לפעמים סרט, זה לחפש כל מיני רפרנסים ואיסטר אקס וסודות כאלה מעניינים ששמו ברקע, וזה פשוט מגניב. והיום אספר לכם על כל האיסטר אקס והרפרנסים שמצאתי באינטרנט, ומצאתי גם בעצמי בסרט ספיידרמן הומקאמינג. מוכנים? בואו נתחיל. והרפרנס הראשון הוא כמובן בשם של הסרט, הומקאמינג, שזה רפרנס לשיבה הביתה של ספיידרמן חזרה לבעלים שלו, מרוול, האולפנים הרשמיים של מרוול. הארגון שמגיע להחליף את העבודה של אדריאן טומס נקרא בקרת נזקים או Damage Control, שזה ארגון מהקומיקס שנועל שם על ידי טוני סטארק, ומטרתו לטפל בנזק שנוצר לאחר עימותים בין גיבורי על לנבלי על, כמו בסרט. במהלך הפתיח של מרוול שאנחנו רואים בכל תחילת סרט של מרוול, ניתן לשמוע את הנעימה המפורסמת של ספיידרמן מהסדרה הקלאסית משנות ה-60. במסדרון נד מדבר עם פיטר ומשחק עם לגו של הקיסר משובו של הג'די, ומדבר על בניית כוכב המוות מלגו. קווין פייגי, כמו שאני מניח שאתם יודעים, מעריץ גדול של סטאר וורס, והוא החליט שהפעם להכניס רפרנס של מלחמת הכוכבים לסרט בלי לכרות לאף אחד את היד. נחמד. ובנוסף, החבר של פיטר נקרא נד לדס, שבקומיקס הוא היה דמות אחרת לגמרי. הוא היה אחד מהאלטר איגו של ההופ גובלין, אחד מהאויבים של ספיידרמן. מושא אהבתו של פיטר בסרט היא ליז אלן, שבקומיקס היא הייתה גם תלמידה בתיכון של פיטר, ולמשך זמן מסוים היא הייתה אשתו של הרי אוסבורן. התלמידה שלחוצה מזה שפיטר לא יבוא לחידון קוראים סידני מון, שבקומיקס גם היא ננשכה על ידי עכביש רדיואקטיבי, אותו עכביש שגם נשך את פיטר, וקיבלה כוחות על והפכה לגיבורה סילק. אחרי שפיטר מנסה לעצור איזה פושע ומפריע לשכנים, אחד מהם זה סטנלי, היוצר המקורי של ספיידרמן. כשפיטר מדבר עם הפי אוגן, יש גרפיטי מאחוריו שכתוב עליו בגלי, שזה רפרנס לכותב מרק בגלי, שכתב כמה קומיקסים בסדרת The Amazing Spider-Man, והיה בין הכותבים המקורים של סדרת The Ultimate Spider-Man, שהיוותה את ההשראה העיקרית לסרט Spider-Man Homecoming, שם ספיידרמן היה תיכוניסט ובן 15. פה נד מפיל לגו של כוכב המוות. אחר כך פיטר מדבר עם נד על דברים שקרו לדודה מיי, ובגלל זה הוא לא יכול לספר לה שהוא ספיידרמן. כנראה מדובר בהזכור למוות של הדוד בן, שאנחנו לא רואים, וטוב שכך, כי ראינו את זה מספיק פעמים, ויש דברים שלא צריך שיספרו לנו עוד פעם. בטמן נגד סופרמן! על הלוגו של התיכון של פיטר כתוב מידטאון היי סינס 1962. תיכון מידטאון זה גם התיכון של ספיידרמן עוד בימים שלו בקומיקס, וספיידרמן קיים כבר מאז 1962. תעשו אחד ועוד אחד. בשיעור ספורט המורה לספורט של התלמידים מראה להם סרטון של קפטן אמריקה, ומזכיר שהוא פושע מלחמה בגלל כל האירועים שקרו בסרט מלחמת אזרחים. הקטע שבו ספיידרמן רץ ועובר מעל גדרות ובתים זה רפרנס לסרט פריס ביולר דיי אוף, שבקטע מסוים בו גיבור הסרט פריס ביולר קופץ מעל גדרות תוך כדי שהוא רץ, ואפילו רואים אנשים צופים בקטע הזה מהסרט, ופיטר עובר ואומר לטכנאי הראשי של אדריאן טומס קוראים פיניאס מנסון, שבקומיקס הוא ידוע בתור The Tinkerer, שהוא נבל שגונב טכנולוגיה חייזרית ומשתמש בה כנשק, והוא גם הופיע לראשונה בקומיקס The Amazing Spider-Man 2, אותו קומיקס שבו הופיע גם לראשונה הנשר. Good evening, Peter. Hello. האינטליגנציה המלאכותית קרן, שנמצאת בתוך החליפה של ספיידרמן, כמו ג'רוויס שהיה בחליפה של איירון מן, מדובבת בידי השחקנית ג'ניפר קונלי, שכבר הופיע בסרט של מרוול שכולנו רוצים לשכוח ממנו, והיא נשואה לשחקן פול בטני, מי שעשה בעבר את הקול של ג'רוויס, והיום משחקת ויז'ן. בזמן שספיידרמן תקוע במחסן ומחפש דברים בתיק שיעזרו לו לצאת, הוא מוצא את הראש הישן של אולטרון. That's awesome.
בקטע הזה ספיידי מדבר עם הפושע אירון דייוויס, והוא אומר לו שיש לו אחיין. בקומיקס אירון דייוויס הוא הדוד של הספיידרמן מהיקום המקביל מיילס מוראלס, והשחקן שמשחק את דייוויס בסרט הוא דונלד גלובר, שבסדרת הטלוויזיה The Ultimate Spider-Man דיבב את דמותו של מיילס מוראלס. באונייה לאחד הפושעים שם קוראים מאט גארגן, שבקומיקס הפך לנבל העל סקורפיון, אחד מאויביו הידועים ביותר של ספיידרמן, ואפילו יש לו קעקוע של עקרב על הצוואר. בקטע שבו ספיידרמן מנסה לחבר את האונייה, הוא ניצב בתנוחה שמאוד מזכירה את הקטע מספיידרמן 2, שבו ספיידרמן ניסה לעצור רכבת. הנשק שהשוקר משתמש בו זה אותו הנשק שקרוסבון השתמש בו בתחילת הסרט קפטן אמריקה מלחמת אזרחים. בקטע שבו פיטר לחוד מתחת להריסות ומצליח לצאת, זה רפרנס לקומיקס The Amazing Spider-Man 33, שבו פיטר נתקע גם כן מתחת להריסות ולבסוף מצליח לצאת. זנדאיה משחקת בסרט את מישל ג'ונס, ובסוף הסרט היא אומרת שהיא רוצה שיקראו לה MJ, שזה הכינוי הידוע שנתנו למרי ג'יין ווטסון, אהובתו הקלאסית של ספיידרמן. בקטע הזה, טוני מראה לפיטר את החליפה שהוא רוצה לתת לו כשהוא יצטרף לנוקמים, שזה רפרנס לחליפת האיירון ספיידר, חליפה בקומיקס שטוני סטארק יצר בשביל ספיידרמן, וכמו שראינו מהטריילרים האחרונים, ספיידרמן הולך להשתמש בחליפה הזאתי בסרט הנוקמים מלחמת האינסוף. ובקטע אחרי כתוביות הסיום רואים את גארגן אומר לטונס בכלא שהוא וכמה פושעים נוספים מעוניינים לי לעבוד ביחד כדי להשמיד את ספיידרמן, וזה רפרנס מובהק לששת המרושעים, הקבוצה של כמה מהאויבים הגדולים ביותר של ספיידרמן שפועלים יחד כדי לחסל אותו. וזהו, אלה כל הרפרנסים שמצאתי בסרט ספיידרמן הומקאמינג. מקווה שנהנתם מהסרטון. אם יש רפרנס שלא ציינתי, אתם מוזמנים לכתוב לי אותו בתגובה על סרטון למטה. אל תשכחו להירשם לערוץ ולחוץ על הפעמון ליד כפתור הסובסקרייב כדי להיות מעודכנים על כל סרטון שיעשה בעתיד. אני הייתי מובגי ונתראה בפעם הבאה.